אז אמר איזה מאמן שהייתי שחקן כדורגל בילדים במכבי חיפה. הוא אמר לי, היה לנו תמיד בטרום עונה ריצות. אז תמיד היה לי, לא, הייתי רוצה להשתחרר מהריצות האלה, טרום עונה, מי ששחקן כדורגל מבין מה אני אומר. תן את הכדור, שחק עם הכדור, עזבתי לרוץ סתם. אבל בטרום עונה זה חשוב, שיהיה לך כאילו כושר, תיכנס לכושר. אז תמיד הייתי אומר לו, כואב לי פה, כואב לי שם, כדי לשחרר אותי. אז מה הוא אומר לי? שניר, תפסיק לרחם על עצמך. מי שרוצה להצליח צריך לטרוח, חבר'ה. אני פעם זוכר שהייתי נער, אז ראיתי רעיון של קרלוס טווס, זה השחקן בארגנטינה. אני לא באתי לדבר על כדורגל ומונדיאל, אבל תקשיבו טוב. קרלוס טווס אמרו לו, תגיד, אתה שיחקת גם עם מסי וגם עם רונלדו. שני השחקנים שאז, בזמנו, הם היו הכוכבים הכי גדולים. מה אתה יכול לספר עליהם? אז הוא אמר, מסי עושה מה הוא רוצה. אבל רונלדו, אתה לא יכול לעולם להגיע לפניו לאימון ולצאת אחריו. הוא אומר, מעולם לא ראיתי שחקן